אחר כך אולי. לא בטוח שאני רוצה. מעניין מה שהיא אומרת. בעייתות בשאלה הזאת. מה הבעייתות בעיניך? שקודם, הדבק לזוגיות קשור לחסרונות, כמו שהוא אמר, זה מצד אחד. מצד שני, האם, מה זה זוגיות טובה? צריך להגדיר את זה, כי... רגע, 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 אתה יכול לשאול מה זה להרגיש טוב, צריך להגדיר את זה, זה כמו להגדיר מה זוגיות טובה. זהו, מצד... לא, אז בהנחה שאתה יודע מה זה להרגיש טוב, אז על אותו משקל לזוגיות טובה. מה זוגיות טובה? שכיף לך ביחד עם בן זוג, מה זה זוגיות טובה? מה אתה מסבל? כדי שיהיה לך כיף ביחד עם בן זוג, אתה פחות כיף לבד. נכון. השאלה אם זאת האמת. זה חלק מה... אבל אז גם אתה תהיה בחרדה מזה שהיא תעזור, אז יהיה לך רע בכלל מזה הזוגיות. לא, הזוגיות טוב לך, הפחד מחוסר הזוגיות רע לך. תהיה בחרדה, ותוך כדי הזוגיות... לא, בגלל הזוגיות רע לך, אבל מהזוגיות עצמה טוב לך. שאלה כזאת, השאלה כזאת, האם אתה... השאלה כזאת, האם אתה מצפה... האם בזוגיות אתה אמור לצפות בבן זוג שמעלה לך את הרצונות שלך כן או לא? כן. באמת? אם נגיד הבת זוג שלך לוקחת כפכפים וזורקת עליך, זה מפריע לך? כן. אתה מעיר לה על זה? בטח. למה? כי זה רק אתה לא רוצה את זה? כי אתה לא רוצה את זה, והיא אמורה למלא את רצונך. נכון. יפה, עכשיו אני שואל שאלה. בהנחה שהבת זוג סופגת לך כפכפים, וזה רע לך, וזה נגד רצונך, האם הבת זוג אמורה למלא את רצונך? כן. רק אתה אמר שכן. בסדר? אוקיי. חד וחלק. אוקיי, אוקיי. למה? אני מכיר טענה אחרת. עכשיו אני אתן לך דוגמה אחרת. אם נגיד הבת זוג שלך, נגיד... אוהבת לסדר את הבית בצורה מסוימת. וזה לא מה שאתה רוצה, היא חייבת לעשות את מה שאתה רוצה. לא מזיז לי. מה? לא מזיז לי. למה? סידור הבית לא מעניין אותי. אוקיי, בהנחה שיש משהו שמציק לך. השאלה פשוטה, בהנחה שיש דברים בזוגיות שאתה לא רוצה אותם, האם אתה אמור לגלגל את האחריות על השני, כן או לא? בהנחה ש... שזה זוגיות. אתה בתוך זוגיות, יש משהו שלא מצא חן בעיניך. יש לך שתי פתרונות, אחד לקבל את זה, שתיים לנסות לשנות את זה, שלוש לסבול מזה. בהנחה שאתה לא רוצה לסבול מזה, או לשנות את זה, או לקבל את זה, נכון? עכשיו, מה אתה צריך לעשות? לסבול לא בא לך, אתה יכול לא להגיד לבן זוג להשתנות, או לשנות את רצונך, נכון? מה אמור להיות? מה אמור להיות? כן, מה אמור להיות? מה זה מה אמור להיות? מה יותר קל? לא, מה אחראי לזוגיות טובה? איזו שיטה בן אדם אמור ליישם כדי להגיד לזוגיות טובה? שאם קורה משהו שהוא לא רוצה, הוא אמור לרצות את זה, או אמור לבקש שישנו את זה בשבילו? זוגיות טובה זה גם לדעת גם לקבל חסרונות. מה? זה גם לדעת לקבל... אז אם זורקת עליך נעליים, זוגיות טובה, שאתה כל כך תאהב אותה, עד כדי כך שאתה אומר אין לי בעיה, זרקה לי, זה עושה לה טוב, נכון? לא אמרתי בכל מקרה. למה זורקת עליך נעליים, נגיד, כי זה עושה לה טוב. אבל זה גם תלוי בעוצמה של העוצמות. אוקיי, בהנחה... בקמאס. בהנחה שמאוד רע לך במשהו מסוים. יש לך אופציה לסבול, אופציה לקבל את זה, אופציה לשנות את זה. מה אתה אמור לבחור? לשנות. זאת אומרת, להגיד לבן זוג להשתנות, עבורך. אוקיי, זו השיטה, זה מה שאתה חושב. כמו להגיד המציאות יש לנו, כן. אוקיי, בסדר. אתה טוען שאם ממש רע לך, אתה אומר כזה דבר, אם לא ממש רע לך, תקבל את זה. אם ממש רע לך, תשנה את זה. כן. אוקיי. נסבל בזוגיות, לא? בעיה. נכון. זה, דרך אגב, ואתה חושב שזה מתכון לזוגיות טובה או רעה? טובה. אוקיי. לא ארוכה. השאלה מה ההגדרה של זוגיות טובה. נגיד, זוגיות טובה זה זוגיות שאתה לא רוצה לזוגיות אחרת. זוגיות טובה, ההגדרה של זוגיות טובה זה מערכת יחסים שמספקת אותך ושאתה לא רוצה דבר נוסף, נגיד. תגיד אתה רוצה דבר נוסף. אז אין דבר כזה זוגיות טובה. זה משהו אחר, אבל זו שאלה אחרת. אוקיי, השאלה מה ההגדרה של זוגיות טובה. טוב, הוא טוען כזה דבר, הוא אומר כזה דבר, אם משהו נגד רצונך, תבדוק, אם זה קצת נגד רצונך, תקבל את זה, אם זה הרבה נגד רצונך, תנסה לשנות את זה. ומה קורה אם מה שעושה לך ממש רע, גם לבת זוג שלך זה עושה ממש רע. מי יצא, עכשיו, וגם מי הייתה באותו מפגש, וגם אמרו לה, אתה יודעת מה הנוסחה? אם זה קצת רע, תבטרי. אם זה הרבה רע, תלחמי. ובדיוק יש משהו שלך עושה רע, מלא רע ככה, ולא עושה מלא רע הפוך. מה עושים במקרה כזה? מתגרשים? לפעמים כן, לפעמים מתפשרים. אז למה להתפשר? זה כבר נוגד את הנוסחה. הנוסחה אמרה שאם זה ממש רע, אז משנים, לא מקבלים. אתה יכול להביא משהו יותר ספציפי מאשר... לא. זה
כזה טוב, מורפי. בוא נסביר ככה. יש שתי סיבות למה זוגיות לא מצליחה. אחד, כי אתה כל הזמן מנסה לשנות את הבן זוג. שתיים, כי אתה כל הזמן לא מנסה לשנות את הבן זוג. אתה מקבל אותו איכשהו. משתי הסיבות האלה זוגיות לא מצליחה. יש שתי סיבות למה בן אדם לא מצליח בזוגיות. אחד, כי הוא אוהב בלי תנאים, וכל מה שעושים לו הוא אוהב, ואז הוא מפרק את הזוגיות. תכף אני אסביר למה. שתיים, כי הוא לא מוכן לאהוב בלי תנאים, ולא משנה מה עושים, הוא לא מוכן להגיד אני אוהב בלי תנאים, הוא אוהב רק עם תנאים. עוד פעם, הזוגיות לא מצליחה, או בגלל שאתה אוהב רק עם תנאים, ואתה אומר, אני לא מוכן לאהוב בלי תנאים. או בגלל שאתה אומר, לא, אני אוהב בלי תנאים, לא משנה מה קורה, אני אוהב. שני המקרים האלה, הלך הזוגיות. אם אתה רק תאהב בלי תנאים, וזה אומר רק תקבל הכל, רק תנסה לשנות את עצמך, אין זוגיות. אם אתה תלך לכיוון ההפוך שאומר, אני אוהב רק עם תנאים, ולא מוכן לאהוב בלי תנאים, ואני רוצה שהכל יהיה כרצוני, גם הלך על הזוגיות. ולמה? עכשיו, אחת התפיסות אומרות שבאים לייעוד זוגי, נניח, אצל אלה שלא מבינים את הדברים האלה עד הסוף, אז אחד הדברים שמלמדים אותך, זה נגיד אחד הדברים, חלק מלמדים אותך, שבזוגיות אתה לא אמור לצפות שהכל יהיה מה שאתה רוצה. אם אתה תצפה שהכל יהיה מה שאתה רוצה, הזוגיות לא תצליח. נגיד, לדוגמה, זוגיות זה לא תוכנית כבקשתך, אתה צריך ללמוד להתפשר או דברים כאלה. אבל זה לא נכון. אחד הדברים שעושים זוגיות זה כי אתה לומד להתפשר. כי אתה לומד להתפשר, ואז זוגיות כבר מבין את המשמעות שלה. עכשיו אני אסביר את הדבר. עכשיו תראה, אם אתה בא נגיד לייעוד זוגי, לדוגמה, ואתה אומר, רע לי בזוגיות, ואני אומר לך, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? אתה צריך ללמוד להתפשר ואתה צריך ללמוד להתעקש. אתה אומר, אוקיי, ואז אתה יוצא מהפגישה, אתה אומר, רגע, מה הוא אמר לי? לא הבנתי, עכשיו אני בסיטואציה, אני צריך להתעקש או צריך להתפשר? לא הבנתי מה אמרו לי. לכן היועץ, עכשיו היועץ גם כן לא מבין את זה, זה לא רק שהוא ששמע לא הבין מה אמרו לו, גם הוא שאומר לא מבין מה הוא אומר, לכן אומר, הוא בוחר חכם בצדדים. או שהוא אומר, בזוגיות אתה צריך לדעת לעמוד על שלך, או שהוא אומר, בזוגיות אתה צריך לדעת להתפשר. מה האמת? ששני הדברים מובילים אותך לאבדון. יש שני דברים שגורם לכך שלא תהיה קיים. אחד, שאתה מקבל את המסוג בלי תנאים, שתיים, שאתה לא מקבל אותו בלי תנאים. כל אחד מהדברים דופק את המשחק. עכשיו אני אסביר את הדבר. עכשיו בוא נלך על זה מאוד כיוון לפני כן, נלך מאוד כיוון. יש אנשים שאומרים, אתה יודע למה אתה לא מצליח בזוגיות? כי אתה לא מספיק אוהב את עצמך. אתה צריך לאהוב את עצמך, ואז אתה תצליח בזוגיות. מה האמת? שאם אתה אוהב את עצמך, אתה גם לא תצליח בזוגיות. שני הדברים ידפקו אותך. אם לא אוהב את עצמך, לא תצליח. אם אתה אוהב את עצמך, לא תצליח. אתה אוהב את עצמך יותר מדי, אם אתה צריך זוגיות. נכון, נכון, נכון. עכשיו אתה מבין את זה. מה זה זוגיות? זו קודם כל מה ההגדרה של זוגיות. יש זוגיות עם כל המציאות, שזה אומר שטוב לך עם כל המציאות, שלא קוראים לזה זוגיות. וזוגיות עם בן זוג ובת זוג ספציפיים, שזה אומר שמישהו אחד אתה חושב יותר טוב מישהו אחר. עכשיו, מה גורם לכך שטוב לך עם מישהו? שהוא ממלא לך את החסרונות. הוא ממלא לך את הרצונות, אז טוב לך מחיץ אותו. זאת אומרת, זוגיות זה כשיש מישהו שעושה לך יותר טוב מרע ביחס לאחרים. את רוצה בן זוג מסוים, כי הוא עושה לך יותר טוב מאחרים. עכשיו, המטרה של הזוגיות זה בסופו של דבר שמולים לך את הרצונות. איפה פה הבעיה מתחילה? אז לכאורה, עכשיו איפה פה הבעייתיות? אם אתה תרגיש טוב עם עצמך, בפני עצמך, ואתה תאהב את עצמך, ולא יהיה לך חסרונות, ואתה תלמד לאהוב בלי תנאים, ואתה תלמד לקבל את המציאות איך שהיא, ואתה תלמד שאם עושים נגד רצונך אתה מקבל את זה, אז אין לך שום קשר בשום צורה שהיא לבן אדם שמולך, כי יכלו לשים פה כל בן אדם אחר, ובאותו מיד, ויכלת גם להיות לבד, והיית מרגיש את אותו דבר. למה? כי הוא לא נותן לך כלום, אתה בכל מקרה מקבל את כל מה שזה. אז כאילו, מה יש בו שאין במישהו אחר? אתה מקבל הכל, אתה אוהב בלי תנאים, טוב לך עם עצמך, אתה אוהב את עצמך, אין לך חסרונות, אז אין לך, אין משמעות לזוגיות. אז לכאורה כדי לבנות זוג, כי הזוגיות מושתתת על זה שהוא ממלא את החסרונות, יותר מישהו אחר. אז לכאורה צריך לעשות הפוך. נגיד לא, אז בוא נעשה בזוגיות הפוך. נגיד, כדי שהזוגיות תהיה טובה, אתה בעצם צריך לצפות מהבן זוג, שמלא לך את הרצונות, לצפות, ואז תוכל להיקשר אליו רגשית. איפה פה הבעיה? שאז לכאורה, ככל שאתה יותר דיכאוני, רק תבינו מה המשמעות של זה, ככל שאתה יותר דיכאוני, ככל שאתה יותר שונא את החיים, ככל שאתה יותר רע לך עם עצמך, ככה הסיכוי שהזוגיות שלך תצליח גדול יותר. למה? כי יש לך חיסרון, ואז אתה נהיה יותר תלוי רגשית או בן זוג, ואתה לא תרצה להיפרד, כי
ואתה תהיה מסוגל לקבל אותו, כי אתה תלוי בו. אדרבה, וזוגיות תצליח בגלל התלות הרגשית ובגלל שרע לך וכו' וכו'. זאת אומרת שבינם נגיד שהוא בדיכאון ואומר, אני לא מצליח בזוגיות כי אני בדיכאון, לפעמים הפוך, זה הסיכוי היחיד שלך להצליח, אם אתה תהיה יותר מדי שמח, גם אתה תצליח בזוגיות. בכיוון הפוך, אלא מה? שיש בעיה. מה הבעיה? שאם אתה הולך כלפי כל המציאות, אז את כל המציאות עוד יכול להגיד אני אוהב בלי תנאים. אבל בן אדם ספציפי לא רק אותו בלי תנאים, זה לא אפשרי למה, כי תמיד יהיה איזה חיסרון. ואם אתה לא, ואם אתה תגיד אין בעיה, אני עכשיו רוצה להיות עליו בן זוג ושהוא ימלא לי את החסרונות ושהוא ימלא לי את הרצונות ושהוא יגרום לי לאהוב את עצמי, ואתה מסיר אחריות מעצמך, גם כן 100% שהזוגיות לא תצליח, כי אין שום אפשרות בעולם שמישהו או משהו יגרום לך להיות מרוצה ב-100%. אין אפשרות כזאת. ולכן, אם את תאהבי את עצמך ב-100%, אין לה סיכוי לזוגיות. ואם תשנאי את עצמך 100% ותגיד אני רוצה שמישהו ימלא לי, שיפתור לי את הבעיות, גם כן זה לא יצליח. אז זוגיות, בדיוק כמו התמדה בכל דבר אחר, זה מינון מסוים, שאת המינון אתה מחליט, בזמן אמת, לפי צורה כזו או אחרת. אבל מה שחשוב להבין, זה לא איך להחליט, מה שחשוב להבין, שאתה צריך את שניהם. זאת אומרת, גם כשממש רע לך, לפעמים הזוגיות נבנית מזה שכשממש רע לך, אתה דווקא מקבל את הבן זוג. נגיד מה שדיברנו קודם, נגיד שממש רע לך, אתה אומר לא, אז עכשיו אני אקבל אותה נגיד. ואת זה דרך אגב נגיד גורם לך להיקשר אליה יותר מלמישהי אחר. אתה אומר, אני אוכיח לעצמי שאני אוהב אותה, או אני אבטא את האהבה כלפיה, וזה שכשממש רע לי, אני דווקא אבטא, נגיד. אבל זה שממש רע, זה לא מחויב שאתה תתקש לשנות. בדרך כלל, כשממש רע, אתה מתעקש לשנות. אבל אני בא להגיד שבעיקרון כנוסחה, הנוסחה לא אומרת מה שאתה אמרת כנוסחה זה לא נכון, הנוסחה היא שצריך את שניהם. הנוסחה היא שהיא ממש, הנוסחה היא כזאת, אם ממש רע לך, לפעמים אתה צריך לוותר, לפעמים אתה צריך להתעקש לשנות, וגם אם לא ממש רע לך, לפעמים אתה עדיין צריך להתעקש. כי למה שתוותר? אתה גם צריך להרגיש שהבן אדם השני מוכן, חלק ממה שגורם לך להיקשר לבת זוג, זה שאתה אומר, היא מוכנה להרגיש רע, בשביל שלי יהיה קצת יותר טוב. וגם חלוף אותה, זאת אומרת, אם מוכנה לסבול בשביל שלי יהיה קצת יותר טוב, זאת אומרת, אם אתה תתעקש על דבר אפילו קטן עבורך, שעבורו מאוד גדול, זה אפילו יכול לגרום לך לאהוב אותה יותר. וזה יכול לגרום לה לאהוב אותך יותר אפילו. אתם יודעת מה אני אמרתי? אם נגיד לדוגמה יש משהו קטן, סתם קטן, שלא מציק לו, אלא בת זוג זה מאוד מציק, אני אומר, אם הוא נגיד יריב איתה ויתעקש איתה, לכאורה על סתם. אז מזה עוד יכולה להתפתח אהבה גדולה, למה? כי הוא יכול לראות, וואלה, היא מוכנה לסבול למעני בשביל שיהיה לי טיפה יותר נוח, והיא יכולה להגיד, מהצד שלה, אני מוכנה אפילו לסבול למעני שיהיה לי טיפה יותר נוח. זאת אומרת, זה שאפילו אתה מרב איתה על דברים קטנים, לפעמים זה דווקא בונה את הזוגיות. בצד שני, זה גם יכול לבנות שנאה, אז אני יכול להגיד, מה הוא מתעקש איתי על דברים קטנים, או מה הוא מנצל אותי, או אני כל כך לא אוהב אותה, שאני מוכן שהיא תסבול בשביל שיהיה קצת יותר טוב. שהסתכל על זה הפוך, או אני כל כך, או הוא כל כך עושה לי רע, שהוא מוכן שאני אסבול בשביל שיהיה לו קצת יותר טוב. יש בזה שני צדדים. אחד, נגיד שאתה מבקש ממנה משהו, נגיד והיא עושה, למרות שהיא ממש סובלת מזה, נגיד. עכשיו, מצד אחד זה גורם לאהוב אותו יותר. לה לאהוב אותו יותר. כי אומרת, אני מוכנה לסבול למענו, למען טיפה יותר טוב, אני מוכנה לסבול. מצד שני, זה יכול לגרום להרגיש רע. מה הוא רוצה, מוכן שאני אסבול בשביל להרגיש טיפה יותר טוב? עכשיו, מהצד שלו, הוא יכול להגיד, אפילו אם הוא מתווכח איתה על דבר קטן, הוא יכול להגיד, אוקיי, וואלה, כמה אני אוהב אותה, שהיא למען דבר קטן מוכנה לסבול למעני המון. הוא יכול להגיד הפוך, לא, אני בכלל לא אוהב אותה, אני מוכן אפילו שהיא תסבול למעני בשביל שנרגיש דו טיפה יותר טוב. עכשיו, מי יחליט בסוף מה תחשוב? זו שאלה אחרת. אבל אם אומר משהו אחר, בסופו של דבר, הזוגיות מושתתת לשני הצדדים. אם אתה תמשוך את זה למקום שכשרה לך בזוגיות, אתה צריך לפתור את זה בפנים, לא יעבוד הזוגיות. אם אתה תמשוך את זה למקום שכשרה לך בזוגיות, אתה תגיד אני רוצה בכך שיפתרו את זה בחוץ, גם לא יעבוד הזוגיות. שניהם לא יעבוד. עכשיו איך תחליט מה? זה בזמן אמת אתה מחליט לפי מה שאתה מחליט. מחליט לפי מה שאתה מחליט. אתה מחליט לפי מה שאתה חושב, לפי העלות מול תועלת, מה אני רוצה יותר, אני רוצה את זה או רוצה את הזוגיות, אני רוצה כל מיני פרמטרים. אבל באופן כללי, בהנחה שאתה רוצה שזוגיות תצליח, אתה צריך את שני הדברים. זאת אומרת, אם נגיד אתה בתוך זוגיות,
ונגיד אתה לא מוצא עניין, לפעמים הזוגיות לא מצליחה בגלל שלא מספיק רע לך. לא מספיק רע לך, ואז אתה, אי אפשר למלא לך את החסרונות. לפעמים הזוגיות לא מצליחה כי יותר מדי רע לך, אז אי אפשר לספק את רצונך. מה אתה אומר? התכוון לומר שזה פעם ראשונה, רגע, הפעם הראשונה או הפעם? הפעם. אתה עכשיו צריך להחמיא לעצמך. כאילו, אתה בעצם אומר שהבנת אותי. כן. עכשיו, פה, באופן יחסי, אתה רואה את הקטע של ההפכים. עכשיו, בדרך כלל, או ברוב, ככל המקומות האחרים, אם יתנו לך ייעוץ, זו שיש את הגישה הזאת, או שיש את הגישה הזאת. או שיש איזו גישה אחרת, שאומרת, נגיד, על הדברים הגדולים תתעקש, על הדברים הקטנים אל תתעקש, אבל זה לא נכון. כי בכל דבר יש יתרון וחיסרון ביחס לאותה זוגיות. בשני המקרים, רוב האנשים לדוגמה בעולם, רוב המטפלים, נגיד, נגיד לך שזוגיות, אם אתה בנם דיכוני, אתה לא יכול, נגיד, זה ירוס לך את הזוגיות. וזה לא נכון, אחד הדברים, הזוגיות הרבה פעמים נבנית על בסיס דיכאון, כאילו הדיכאון הכי גדול הוא בונה את הזוגיות הכי טובה. אם לא היה לך דיכאון, אוקיי, עכשיו אני אשאל שאלה נוספת מעניינת. מי לדעתכם, וזה כמובן אני עושה שאלה מניפולטיבית, כן? מי לדעתכם יצליח יותר בזוגיות? אחד שחווה את עצמו כאלוהים, או אחד שחווה את עצמו כבן אדם? במובן של ההוא שהשתחרר מרגשותיו, או הוא שנמצא בתוך רגשותיו? בן אדם, מה? בן אדם. זה מה שאתה חושב? אוקיי, עכשיו, אוקיי, עכשיו תביא את ההפך. למה? קודם כל תנמק, למה? נמק, תן נימוק. כי אחד שהוא חושב שהוא אלוהים, הוא כאילו... אין לו חסרונות, הוא לא צריך את ה... אין לו שום תועלת בזוגיות. אוקיי, בזה אתה אומר בתור בן אדם או בתור אלוהים? לא, אני שואל את זה ברצינות. יש פה משהו טריקי, תגיד. אני שואל את זה ברצינות, בואו עושה פה משהו טריקי. אמרתי מהתחלה, לפני ששאלתי שאני אשאל פה איזה משהו טריקי. זה לא משנה כל מה, ברגע שאין לך חסרונות, אתה לא צריך את הזוגיות. זה לא נכון, טוב, בוא אני אסביר כבר את התשובה. אוקיי, קודם כל, מה ההפך? אלוהים. מה? למה? למה אלוהים מצליח יותר בזוגיות? אלוהים יכול להחליט שהוא בן אדם. נניח, לא, אבל בוא אני אתן לכם את התשובה. השתחרר במרכאות, או הוא שנמצא עדיין בכלא, בכלא הרגשי. המילה להצליח זה אומר כאילו ממצב של חיסרון למצב של הצלחה. אבל זה שהוא אלוהים, אני מניחה שהוא כבר בפלוס. אז הוא לא יכול להצליח בזוגיות? לא יכול להצליח, לא יכול. הכל סבבה לו. אני אמרת את זה בתור בן אדם. מצד שני, הכל סבבה, אולי מחפש חסרונות. למה? יפה, מעניין, מעניין. התחלת להיות יצירתי. התחלת להיות יצירתי. למה? כי כשאתה מדבר על אלוהים, אתה מדבר מה אתה חושב שהוא חושב. אתה לא יודע מה הוא חושב, אולי מה שהוא חושב זה הפוך. טוב, עכשיו תקשיבו. הנושא פשוט. מי יצליח יותר בזוגיות? ההוא שהשתחרר רגשית או ההוא שלא? תשובה, זה לא תלוי לא בזה ולא בזה. עכשיו בוא נסביר, ואני אסביר למה. אני אסביר איך זה אומר. הברירת מחדל, אתה מניח שמי יצליח יותר בזוגיות? בן אדם שמחובר לרגשות שלו, בן אדם שכבר השתחרר רגשית וכו' וכו', מה יש לו לחפש בזוגיות, נכון? למה? כי אתה גם מניח שאם אתה תשתחרר רגשית לא תחפש כלום. עכשיו איך זה עובד? זה עובד ככה, בבית משם זה יכול להיות הפוך. מי יצליח יותר בזוגיות? ההוא שהשתחרר רגשית. למה הוא שהשתחרר רגשית יצליח יותר בזוגיות? למה? כי ההוא שלא השתחרר רגשית, ראה לו מהרגשות של עצמו, אז הוא מנסה להשתחרר מהם. אז אם הוא מנסה להשתחרר מהם, זה בדיוק הפוך מזוגיות. מה זה זוגיות? זוגיות זה נוסחה להישאר בכלא. כאילו אם אתה בתוך כלא, ואתה, של הכלא של הרצונות, ואתה רוצה להישאר, ואתה רוצה פיתוי, הנה, זוגיות זה אחד מהפיתויים. אבל אם אתה רע לך מהרגשות שלך, ואתה רוצה לצאת להשתחרר רגשית, אז זה אנטי-זוגיות. כי כל הרעיון של הזוגיות זה לצפות ממישהו שמלא לך את החסרונות. עכשיו, אם אתה רוצה להיות מאושר מבפנים, ואתה רוצה לאהוב את עצמך, ואתה עושה עבודה רוחנית, עבודה פנימית, זה מפריע לך להיות בזוגיות. כי זוגיות זה להגיד, אני רוצה שהוא יעשה לי טוב, אבל אני רוצה שהוא יעשה לי טוב, אז מה, כאילו, מה זה קשור לזוגיות? מה קשור לעבודה פנימית? ולכן הרבה פעמים הסיבה שבן אדם לא מצליח בזוגיות זה בגלל שהוא רוצה להיות אלוהים, בגלל שאתה מנסה להפיש אותו מבפנים, לכן אתה לא מצליח בזוגיות, כי זה בדיוק פוקוס הפוך. לעומת זאת, הוא שכבר מרגיש אותו מבפנים, עכשיו מה נשאר לו להגיד? אוקיי, מבפנים אני כבר מרגיש אותו, עכשיו מה אני רוצה? בחוץ מרגיש אותו, מבפנים כבר יש לי. ולכן דווקא הוא שהצליח בזוגיות, זה הוא שאתה מרגיש אותו מבפנים. לא הוא שלא מרגיש אותו מבפנים.
והוא שלא מרגיש אותם מבפנים ורוצה להרגיש אותם מבפנים, אז הוא לא יצליח בזוגיות כי זה הפוך. והוא שכבר מרגיש אותם מבפנים ורוצה להרגיש אותם בחוץ, יצליח יותר בזוגיות כי יותר מצפה מה... וכו' וכו'. אבל מה האמת בסופו של דבר? אוקיי, זה ההפך, אבל מה האמת? האמת היא שבסופו של דבר, אתה תצליח בזוגיות, אתה צריך בסופו של דבר את שני הדברים. למה? אתה גם צריך להיות סוג של אלוהים, במובן שאתה יכול למלא את הרצונות שלך מבפנים, אתה לא צריך את בחוץ. כי אם אתה יותר מדי תלביש את רוצה למלא את הרצונות שלך בחוץ, לדפוק את הזוגיות כמו שהסברנו קודם, ומהבית הזה רצו שתהיה אלוהים. שימו לב טוב, אם אתה לא אלוהים במובן שאתה לא יכול למלא את הרצונות שלך בפנים, אז אתה מלביש את הכל על הבן זוג, ואז בטוח שהזוגיות היא קשה. עכשיו, מצד שני, אתה גם צריך להיות בן אדם במובן שאני רוצה שהבן זוג ימלא לי את הרצונות, כי אם אני אהיה אלוהים, אז אני לא רוצה בן זוג, נכון? אבל בסופו של דבר, אם זה יצליח או לא, זה אם אתה משחק, אם אתה במינונים הנכונים. מה זה אומר? יכול להיות לצורך העניין בן אדם שירצה, נגיד, שימלאו לו את הרצונות מבחוץ, ויכול להיות בן אדם שירצה לאהוב את עצמו מבפנים ולא ירצה שימלאו לו את הרצונות מבחוץ. לעומת זאת, גם אצל אלוהים, יכול להיות אלוהים שיגיד, אני עכשיו רוצה שימלאו לי את הרצונות בחוץ, וגם יכול להיות אלוהים שיגיד, אני לא רוצה שימלאו את הרצונות בחוץ, אני רוצה למלא אותם בפנים. זאת אומרת, תתרכזו טוב מההיבט שאומר שאלוהים זה ההפך של זוגיות, כי אלוהים זה להיות בפני עצמך, וזוגיות זה להיות מול בן אדם אחר, בהיבט הזה זה תלוי, מה אתה רוצה. יכול להיות אלוהים שאומר, אני רוצה להתענג על זה שאני אלוהים, אז הוא לא יצליח בזוגיות. יכול להיות אלוהים שיגיד, אני רוצה ליהנות מזה, אני רוצה להיות בן אדם בכלל, והוא יצליח. יכול להיות הפוך, יכול להיות בן אדם, וגם אצל בן אדם, יכול להיות בן אדם שיגיד,